מה קורה חברים? מה קורה חברים? מה קורה חברים? היום אני רוצה לדבר איתכם על טיק טוק. למה זה לא עובד? למה זה לא עובד? למה? היום אנחנו הולכים להיכנס ביחד אל האפליקציה ולראות מה קורה שם. מה קורה במקום הזה שכולם מדברים עליו? אז קדימה, שיהיה לנו בהצלחה. אם לא נחמן הוא קרוי על רבי נחמן, על נחמן מאומן מהשנה תשים לשם, אבל פסטה לא נותנים, מדינה של מושחתים דורשים אומן ראש השנה. אם הקוראים לא נח... מה לזזל ראיתי עכשיו? מה זה? מה זה? אם הקוראים לא נחמן הוא קרוי על רבי נחמן, על נחמן מאומן מהשנה תשים... די! מה זה השיט הזה? טוב, אולי יש פה גם דברים טובים. למה ישר אני... וואלה, זה היה מצחיק, זה היה מגניב, זה היה קולי שמולי בולי. ככה דברים עובדים באמת חלק אחד. מספר אחד, אין מצב שידעתם שתאימים לא שוחים בשכיבה במים, אלא הם בעצם עומדים בדיוק כמונו, כמו בני אדם. מספר שתיים, אני מתאר לכם שבחיים לא ראיתם את זה, ככה חיתושית באמת אפה. נקסט! פרסומת, נקסט! She says she wanna dance, but she don't know how to... She wanna dance, but she don't know how to... שום אמולנס, זה 900 שקל. לא הבנתי. כאילו מה, מה, מה? פעם היו מעלים סרטונים, מושקעים, עריכות, רחפנים, יריות. היום אנשים מעלים שיט. לפי המדע, הנה מה שיקרה אם כל העולם יקפוץ באותו זמן. אז מה שיקרה זה שכולם יהיו שם באוויר. לא מצחיק, אבא. חייבת לציין שכשקניתי את זה אמרו לי ש... שתראו אני שר המים וזה צומח. ככה. אני אשאיר אותו פה, אני אחזור אליו עוד 24 שעות, אני ארים וגדל. בוטי קטני! ובוטי גדולי! חייבת לציין שכשקניתי את זה אמרו לי ש... לא, אבל מה? הוא גדל או לא גדל? למה את לא חוזרת לקקטוס? אני מת לדעת אם הוא גדל! יאללה! זה לא אמור להיות כאילו איזו אפליקציה לילדים ולנוער? מה זה השיט הזה? כאילו, למה אין לי תחת וציצי? היה לי 400 אלף לייקים תוך שנייה, הייתי בא עושה ככה כאלה. בא לי איזה 400 אלף לייקים. זה בסה, יאללה, איזה בסה. איזה, אם אתה פה, כנראה שלא הבנת מה נעשה. כי זה בת השלישי, זה כמו שבחורה תחזור על אותה סמטה שבה היא נאנסה! הנה! איזה מחרמן זה היה? הנה!
איזה מחרמן זה היה? וואלה, הצחיקתי. לא יודע למה, הצחיק. הם חושבים שהתרופה זה שנתנהג יפה. לא רוצה. לא רוצה. די, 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 די. די, די. הבנתי. העליתי אותך בסטורי, עלו לך עוקבים, עלו לך צפיות, ועכשיו את מורידה ממני עוקב? אני איבד לך במוח, אני איבד. הבנתי. טוב חברים, אז אנחנו סיימנו להיום. אני לא יכול לראות יותר את התוכן הזה. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לתת זבנג, שפונג, שבינג, בנג, ולעשות כאן ושם, ויאללה ביי.